הם נלחמים פה, אני רץ אליך, נרוץ מסביב נראה לי. לא אמור להיות פה עוד אחד? הרגתי אחד עכשיו. אני חושב שראיתי שתיים, אבל אני אאמן לך. אני הולך לעשות לוט לו שנייה. למרות שאין לי זמן. אני צריך הילינג אבל. יש לי הילינג להביא לך אם נגיע לאיגול. יש לי 4-1. הם צריכים לצאת, הם יצאו כנראה וילכו משמאל. וזה הנדינג. יעלו לגבע. לא הייתי על רואי. זה היה כאילו רואי יורה לך. כן.